אביב אומר שהוא רוצה לפתוח עסק, והוא צריך לקחת הלוואה. מה הוא צריך לעשות? לפני הכל, הוא צריך לתכנן מפה פיננסית שתבדוק מהי התחזית העסקית שלו, מהם היעדים העסקיים שלו, אפיוני העסק שלו ועוד הרבה פרמטרים, ובהתאם לכל הפרמטרים להחליט מה גובה ההשקעה שהוא צריך לקחת, איזה גוף מממן ובאיזו נקודה הוא מכסה את ההשקעה שלו ומתחיל להרוויח. יש מספר אפשרויות מימון. הלוואה עסקית שלוקחים במחלקות העסקיות מהבנק לתקופה של 15 עד 20 שנה, ל-70% מימון, ויש מקרים גם של 80% מימון, תלוי עסקה ועסק. אין עליה רגולציה וזה מבוסס או על ריבית הפריים או על קבועה צמודה למדד. יש גם את ההלוואות בערבות המדינה של 1 מיליון ש"ח עד 5 מיליון ש"ח. כאן בעצם יש פרוצדורה שמחליטים מה גובה המימון שהוא יכול לקבל, ובאיזה בנק ובאיזה גוף הוא יכול לקבל את אותו מימון. יש אפשרות גם לקחת משכנתא ממחלקת המשכנתאות של בנק מזרחי טפחות של עד 25 שנה, עד 70% מימון משווי הנכס, ולקבל תנאי מימון טובים יותר. אפשר למשכן גם את הנכס הפרטי וגם נכס מסחרי שאתם רוצים לקנות. ולכן, כדי למקסם את ההשקעה העסקית ו/או הנדל"נית שלכם, חשוב שתפנו לבאור חיובי ייעוץ משכנתאות ופתרונות מימון, לתכנון מפה פיננסית מדויקת ולמקסום ההשקעה הנדל"נית שלכם ולמקסום הרווחים שלכם בעסק.